מבין שמונת הלשונות של יופי, השביעי, החביב, לפני הסוף, הסוף זה האחן, זה השמיני. השביעי זה הדר. הדר בתורה זה גם שם של אדם שקוראים לו הדר. הוא דווקא המלך השמיני, אם כי שזה הלשון השביעי, אבל הוא המלך השמיני של מלכי אדום הקדמונים שמחו ומתו, רק עליו לא כתוב שהוא מת. וגם עליו כתוב שהיה נשוי אישה. הראשונים לא היו נשויים, לא היו בתיקון. להיות נשוי זה להיות בתיקון. לכן כתוב שהדר זה ראשית התיקון. וכל חנוכה, שמקיימים את המצווה כמו שצריך, שכל יום מוסיפים עוד נר ועוד נר, הולך ומוסיף אור, זה נקרא מהדרין מן המהדרין. אז שנזכה לכל ההידור, היופי של ההידור, שכל פעם משתפרים, זה מתחיל משפר, לשון להשתפר, זה מגיע להדר, ועל ידי ההדר, שזה התיקון של המלך, אז אם אשתו מהיתבל, אז בסוף מגיעים לכן, למצוא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם.